ברוסיה, לא רוצה לשמוע מה קרה ברוסיה. תראה איזה בובת של דירה. נשבע לך בעמודים של הבניין הזה, אני מצטער שאני מכרתי אותה בכלל, שככה יהיה לי טוב. באמת יפה. תאמר לי. מה? מה זה ארון חשמל? זה המטבח, מעל הסטנדרט. כן, אבל... מה זה? זה ארון מטבח. עד פה זה הסטנדרט, אתה רואה? ומפה, מעל הסטנדרט, שמנו את הארונות מטבח. רגע, אדון ברקו. אתה הבטחת לי מטבח אמריקאי. זה מטבח אמריקאי, כמו בארלם. היית פעם בארלם שאתה מדבר? מה אתה סתם מתערב בדברים שאתה לא יודע? זה אני עבודה נורא שלנו. מצטער, אדון ברקו, זה הארונות האלה קטנים מדי. אין בעיה, בשביל זה אנחנו פה. אם אתה רוצה להרחיב את הארונות, רק תגיד, בשביל סכום סביר אנחנו מרחיבים אותם. אני רוצה להרחיב. כמה זה יעלה לי? תוספת ארונות מטבח, עזוב אותך מכסף. תשאיר עליי, אתה רק צריך לשלם, אני את החשבון כבר אעשה. בסדר. מה זה דבר הזה? זה פסל חדש של אגם? ברקו מבטיח, ברקו מקיים. 30 נקודות חשמל, מה אתה רוצה? כולם פה? כולם, תספור, 30 נקודות, שככה יהיה לי טוב. אם אתה מוצא אחד פחות, אתה מקבל את הדירה בחינם, בסדר? 30 נקודות חשמל יש פה. אבל למה כולם ביחד? מה, אתה רוצה שנפזר אותם? ודאי, לפזר, קצת בחדר זה, קצת בחדר אחר, all over. וזה לא יבלבל אותך? אתה בטוח, אם אתה רוצה שנפזר לך אותם, בבקשה, אני פתוח לשוויוניות של כל אחד. מה, אבל אתה בשביל לחפש איזה שטקר של ונטילטור, תרוץ לאיזה חדר? אני רוצה. בבקשה, בשביל זה אנחנו פה. אני רוצה. דרך אגב, תגיד לי, אפרופו שקעים, שמעת מה היה ברוסיה? מה קרה ברוסיה? אני שאלתי אותך, לא? אל תשאל אותי בחזרה. אין לי מושג מה קרה ברוסיה. טוב, פיזור של ארונות חשמל. תאמר לי, מה זה? מה זאת אומרת? כמו שהבטחתי, גיור באמבטיה. גיור בתקרה? סמוך לתקרה. תראה, זה לפי ההוראות של משרד החקלאות. זה גיור חסכם, שהילדים לא יבזבזו מים. אבל איך אפשר לצחצח שיניים? השיניים לא מגיעות עד הגיור. אל תערבב. שיניים זה עניין של משרד הבריאות. אבל תמורת מחיר סביר, אני יכול להוריד לך אותו. תגיד לי. איפה אתה רוצה אותו? בגובה הגיוני. אתה רוצה אותו פה ברצפה? בגובה מותניים. גובה המותניים. כן. מה, אתה דוגמנית? בבקשה. תראה, אני פתוח לשוויוניות של כל אחד. זה כמו שהחבר שלך, הוא עם הטלטלים, הוא רצה שנסגור לו את הגג עם התקרה. בבקשה, סגרנו לו את הגג עם התקרה. הוא גם כן טיפוס, נראה לי שאתם מתאימים שניכם. תאמר לי רגע. תמורת מחיר סביר. מה? אדון ברקו. מה? מה זה הקרמיקה פה, באמבטיה? אתה רוצה אותו מתחת לאמבטיה? אבל למה בתוך האמבטיה? קרמיקה באמבטיה, הבטחתי לך או לא? איפה אתה רוצה אותו? על הקיר? ייפול! תדביק! שנדביק לך אותו לקיר. כן? וואה. בבקשה, אני פתוח לשוויוניות של כל אחד. תמורת מחיר סביר, אני מוכן גם להדביק לך אותו לקיר. על אחריותך, זה יבלע את הקרמיקה והקרמיקה תבלע את הקיר. לא יראו לא את הקיר ולא את הקיר. כמה יוצא לי? תעשה לי את החשבון הזה כבר, אני כבר רואה כבר. חשבון 40,000, כל השינויים. 40,000? פלוס. יותר מ-40,000? טוב, אתה רוצה לוקסוס, מה אתה רוצה? מה אפשר לעשות? אתה